לי כי אני לא רוצה, אז השאלה הם למה, למה אני לא רוצה, מי לא רוצה, אבל אתה... אולי לא למקד את זה לאינסטינקטיבי. רגע, אל דלג. קודם כל תבין מה אמרתי. מבין. לא, אני רוצה לחדד לך את הדבר. אתה כאילו הגעת לדלת, נגיד שיש 100 דלתות, אוקיי? אתה עכשיו הגעת לדלת ה-50. עכשיו צריך לפתוח את הדלת ה-50, אבל אתה הגעת לשם, עכשיו איך הגעת? חפרת, אוקיי? אבל עכשיו הגעת לשם, אתה נוגע שם עם הזרת. אתה אומר, אני רוצה עם הכוח של הזרת לפתוח את הדלת ה-50. אומר, אי אפשר. אתה צריך כולך להגיע לדלת ה-50, תעמוד כולך, תן בי, אתה יפתח. עכשיו, מה אני בא להגיד? עכשיו, איך אני בודק איפה אתה נמצא? אני בודק את האינסטינקט שלך. אני אקצין לך את זה. אני אקצין לך קצת יותר, אני אקצין לך קצת יותר, אוקיי? אם אתה, נגיד שהיית אומר לי, שביום יום, אם שופכים עליך מים, בכלל לא אכפת לך מה מהם, אכפת לך מזה שאתה לא רוצה את זה. הייתי מקצין לך יותר, הייתי אומר לך, אם עכשיו אתה ישן, ישן, מסממים אותך ואתה ישן, ואתה חולם חלום, בחלום מישהו שופך עליך מים. בחלום עצמו, כששופכים עליך מים, אתה כועס? כן. ולמה אתה כועס בחלום? כי זה נגד רצונך, או כי שפכו עליך מים? שפכו מים. יפה, זה אומר שעוד לא הבנת. אתה צריך להגיע למצב שגם בחלום, כשאתה ישן, אפילו אם זה חלום בתוך חלום, בתוך חלום, בתוך חלום, שאתה ממש לא יודע שאין לך שום קשר, שאתה כל כך אינסטינקטיבית נמצא שם, שלא משנה, אפילו בחלום. אפילו אם אתה חולם חלום, ובאים להוציא אותך להורג, זה בכלל לא אכפת לך שמוציאים אותך להורג, אכפת לך שאתה לא רוצה את זה בכלל. עכשיו, אם אתה בתודעה כזאת, עכשיו בוא ניכנס לשלב הבא. תבין, עכשיו את אומרת, כל המסכות כבר הפלתי, עכשיו בוא ניכנס לרמת עומק פנימית יותר. תבין, כשאני בדקתי את השאלה הזאת, זה היה אחרי שאפילו בחלום, גם בחלום, אם היה קורה לי משהו רע בחלום, הייתי ער כמו פה. אבל כמו פה, זה לא היה נבדל. אז כששאלתי את השאלה מי אני, זה כולי שאלתי את השאלה מי אני. כאילו זה את כל האנרגיה שאתה מפצה לחוצה, היא נכנסה פנימה. אתה כאילו יש לך כוח, נגיד 90% מהאנרגיה שלך יוצאת החוצה, ו-10% נכנס פנימה. זה נשמע קצת מיסטי להגיד שכשהמחשבה שלך תשנה את האינסטינקט, כשאתה תהיה שם, אז תופע להם. למה? אני מסביר את ההיגיון שבדבר. קודם כל נגיד שזה מיסטי הזמן, אני מסביר את ההיגיון, אני מבין, לא. אני אסביר למה זה מיסטי. כי זה כאילו נשמע כמו דבר מיסטי, אתה יודע, אם, כאילו יש פה כוח על טבעי, זאת אומרת, יש פה את סוד, שאם אתה 101 פעמים, אתה תפצח. זה מיסטי. אבל זה לא מיסטי, אני מסביר את הרציונל של הדבר. בסדר, אני מסביר, אז נראה מיסטי, אני מסביר את ההיגיון. ההיגיון הוא, אני אסביר לך. אני יכול עכשיו לתת לך הרצאה שלמה שמסבירה מי אני. בסדר, עכשיו אתה יש מספיק כאלה שמסביר מי אני, נכון? אפילו נכתבו על זה ספרים. אפילו אתה מלפני חודשיים. יש איזה ספר אפילו שמסביר מי אתה, אתה אלוהים. בסדר, אפילו יש לך אותו. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שאתה אפילו יכול לדקלם את זה, יחסית, אבל אתה לא מרגיש את זה. זאת בעיה, זאת אחת מהבעיות. בעיה ראשונה זה שלא מבינים, בעיה שנייה זה שלא מרגישים את מה שמבינים. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר שזה לא יעזור שאני אענה לך לשאלה שלך. תבין, אני יכול עכשיו לתת לך נאום ארוך, מי אני, מה זה אני, מי רוצה, מה רוצה, למה הוא רוצה. אפשר לתת לזה נאומים והרצאות וספרים, אבל בסוף אתה לא מרגיש את זה. עכשיו, מה, איך אני יודע שזה לא יעזור? כי אפילו מה שאתה כבר מבין, גם עוד אתה לא מרגיש. אתה אומר, אני מבין שלא הבעיה במה שקורה, הבעיה בזה שאני לא רוצה את מה שקורה, נכון? אני מבין. רגע, אתה אומר שאתה מבין את זה, נכון? אבל אתה גם מודה שאתה לא מרגיש את זה, נכון? אז מה זה יעזור שתבין עוד משהו אם אתה עוד לא מרגיש את מה שאתה כבר מבין? מה הבנת? אני מסביר לך את ההיגיון שבזה, אין לי בעיה להסביר לך, אתה רוצה שאני אסביר לך מי אתה? אתה זה כלום בצורת משהו, ובשכל אין שכל, כן שכל, זה לא, אתה רוצה להסביר לך את זה? לא, אבל ספציפית נגיד לגבי השאלה הזאת, לגבי הפיצול אישיות הזה. כל דבר, אבל בסוף זה תהיה תשובה פילוסופית, אתה בסוף לא תרגיש את זה. אוקיי. יש את התשובות, ולא זה את התשובות, התשובות קיימות כבר. אז כן, אז עדיין נשמע לי כזה... טוב, תתרגל את זה. יש שאלה פילוסופית, מבחינה אבסולוטית אין שאלה, כי אין הבדל בין יש לאין, ואין הבדל בין רוצה ולא רוצה, מבחינה יחסית, יש תשובה יחסית, אין תשובה מוחלטת, אפשר לתת לך נאומים, מסבירים והרצאות. אבל אני אומר משהו אחר, אנחנו רוצים להביא אותך למצב שאתה תרגיש את זה. חווייתי. שאתה תרגיש את זה. עכשיו, כדי להרגיש את זה, אתה צריך לסנכרן את מה שאתה כבר יודע, אתה צריך לאמת את מה שאתה כבר יודע. בוא נגיד לך משהו אחר. אם היית בטוח שמה שאתה יודע זה נכון, היית מבין את הבא אחריו.
אבל אתה עוד, לא, אתה עוד לא בטוח שמה שאתה יודע זה נכון. ולכן יש את הספרים החדשים, זה מתחבר, אני מסביר לך. לא, אבל איך אני... איך אני מסביר לך, שנייה, אני מדבר ברצינות, תקשיב, כן. תקשיב. הספר, נגיד, הצלחה, שני הספרים האלה, הפוקוס שלהם, זה להביא אותך למצב שאם ישפחו אליך מים, שאתה באמת תרגיש שזה בגלל הרצון ולא בגלל המים. כי נגיד, הספר להיות אלוהים מניח שכבר הבנת את זה, שכבר שכחת את זה, עכשיו רק מה שנשאר לך להבין, זה רק תגיד לי, יש הבדל בין יש אלוהים, כאילו מה שנשאר לך להבין זה מי ברא את אלוהים, כאילו עד פה כבר הבנו, כל עכשיו אני אומר. כאילו, יכול שטיפת מוח? מה זאת אומרת שטיפת מוח? לתרגל את ההבנה שזה לא מה שקורה, זה איך שאתה תופס את זה. זה לא שטיפת מוח, זה הבנה, זה לא אותה שטיפת מוח. לא, אני נראה לי אבד אותם, בשביל להבין את זה חזק, להבין, סבבה, ככל שאתה מבין יותר, אז ככה מרגיש את זה יותר. ככל שאתה מתבונן את ההבנה, אתה צריך לבדוק את זה כמו שיותר, אבל פעמים. תגיד לי, קרה לך פעם בחלום, האם פעם קרה לך בחלום שהייתה אש ולא ברחת ממנה? לא, נכון? כי אתה כל כך בטוח שהאש שורפת, שבחלום אתה רק מריח את האש שאתה בורח. למה? כי אתה בטוח בזה. נכון? בחלום יש דברים שאתה בטוח בהם. אתה לא, אין לך ספקות. אתה מבין? אתה כמו שאתה אש שורפת, לפחות ככה. אתה צריך לחוות שאתה לא מפחד מהדבר, אתה מפחד מהפנימי שלו. אז אוקיי, אז אני נותן כאילו את אותה שאלה בלבוש אחר. אז מה זה הקטע הזה שיש בתוכי מחשבה שאומרת זה לא משנה ששפרו עליך מים, זה איך שאתה תופס את זה, ובתוכי יש גם מחשבה שבאמת אינסטינקטיבית מגיבה למים כמשהו רע. לא הבנתי את השאלה. אוקיי. אתה אמרת לי, כששופרים עליך מים, האם זה מטריד אותך או זה מטריד אותך זה שאתה לא רוצה את זה ששפרו עליך מים? ואני הייתי לך באינסטינקטיבי, בשנייה הראשונה זה ששפרו עליי, אחרי זה שאני טיפה זה, מה הסיפור שלי, בעצם אני לא רוצה את הרצון הזה, כאילו. את הצורה הזאת. רגע, מה השאלה? אז אוקיי, אז אני לא מבין, אז איך יש בתוכי את שתי המחשבות האלה? למה זאת עולה כאינסטינקט, כאילו? מה השאלה? אתה תסביר את השאלה עוד יותר. מה אתה שואל? אני נראה לי הבנתי. מה אכפת לך? שתסביר את השאלה יותר טוב. טוב. כי עוד לא הבין את השאלה, אתה מבין? אם הוא הבין את השאלה, הבין את התשובה. קודם כל שבין את השאלה, רק אתה נראה לי התשובה. מה גורם לזה שיהיה בתוכי גם מחשבה ששופכים עליי מים זה רע, וגם מחשבה שזה שאני לא רוצה את זה רע? עכשיו בוא נראה מה הוא רוצה לענות. כמו, ככה זה נראה לפעמים, כמו בצל. יש לך בצל ויש את הקליפה הראשונה. הקליפה הראשונה אתה רגיל, מאז זה כמה, 30 שנה נניח. לא. 16. התרגלת ככה. עכשיו יש לך קליפה שלמדת עכשיו שיש את הקליפה יותר פנימי, אבל אתה לא באופן... אמרו לך, שלחת ברחוב, תיזהר שלא יתשפך עליך מים. למה? תיזהר שלא תידלס. תיזהר שלא אפילו זה רע. זה אמרו לך, זה כאילו ברור שזה רע, רק תיזהר שזה לא יקרה. עכשיו אתה בא, עכשיו משהו נראה לי לנסות, זה כשתבונן זה פנימי יותר, פנימי יותר. אבל בשביל זה אתה צריך כאילו או לבטל את מה שפעם התרגלת, או לחזק את מה שעכשיו, אתה חדש, או שניהם ביחד, או מה שבא לך. אבל אינסטינקטיבית, כי אתה רגיל 30 שנה נניח, אתה רואה קיר, אתה לא עובר דרכו. כשאתה רואה קיר, אתה לא עובר דרכו, נכון? אתה חושב אם לעבור דרכו או לא? אתה מתי פעם הבנה שניסית לעבור דרך הקיר? פעם ניסית, לא, בשביל ילד ניסית. כל אחד ניסה פעם אחת לפחות, אמרת למה לא, בוא ננסה לעבור, היית אי אפשר, אז אמרת לא ננסה יותר. ראית מבצעת החזור. אני אספר לך סיפור ממלאת החיימה. כשאתה בא בהתחלה בן אדם, דובה, אתה בא ואומרים לו ככה, ולא רואה את התגובות, שזה עושה, זה יכול להיות גם תגובה סבבה. הוא לא עושה את זה, ואז הוא ברגע, ואז אתה מעבד את זה טכניקה, ואז הוא מצליח ככה לאט, הכל בסדר, ואז הוא בא לנסה אותו, אז הוא חוזר לעשות, למה? ואז הוא שואל למה זה לא הולך, אבל אתה תרגל את זה. פלקס, יצא לך ככה, בדיוק כמו שעכשיו אתה עושה ככה, אז פשוט יצא לך נניח ככה. וזה. אוקיי, עכשיו אני יכול ללכת לעוד שאלה. אם אתה אומר שהרי מה יגרום לי לא להתייחס... דרך אגב, זה לא עונה לשאלה שלו. הוא שאל שאלה אחרת. אבל מה שאני אגיד לו זה לא יענה. לא, לא, אבל זה לא עונה לשאלה. זה כמו סיפרת לו סיפור מעניין. כל מה שאמרת לו זה נכון. באופן יחסי. בסדר? אבל זה לא עונה למה שהוא שאל. הוא שאל שאלה אחרת. שאלתי איך ולמה, אתה נתת... למה יש לי גם זה וגם זה? אז
שהסברתי לו. למה יש לו גם זה? לא, אתה אמרת לו, יש לך את זה ככה וככה. לא רק אני חצי, אני יודע שהוא היה... אבל למה יש לו את שניהם? למה יש לו את שניהם ב... כן, למה לא רק אחד? לפי העוצמה. איזון? זה כמו שדוגמה... מה? בוא תראה איך עולים תשובה. כן. מה אתה שואל? למה יש לך את שניהם? למה שלא יהיה את שניהם? מחזיר את הכדור אליו. אתה שואל למה אני חושב, מה שאלת? למה אני גם חושב שזה בגלל ששפכו על המים? בהקשר שלך, אתה שומע? למה אני גם חושב שזה בגלל שהשכן מרעיש, ואני גם מבין שזה בגלל שזה מזכיר לי משהו? למה יש לי גם במחשבה הפנימית וגם במחשבה חיצונית? אגב, זה לא בגלל שניהם, זה בגלל שניהם, זה בגלל שניהם, זה בגלל שניהם. הוא שאל שניהם. לא, זה לא שניהם ביחד. אולי זה התשובה. חכה, אבל הוא לא שאל את זה. הוא שאל למה זה שניהם. אוקיי, למה המנגנון שלו יש לו גם את ההתבוננות הזאת וגם את ההתבוננות הזאת? זה מה ששאלה, נכון? למה לא בעצם? יש לו גם את זה וגם את זה. לא, אז מה השאלה? לא, אז השאלה זה... אז זה בעצם... אתה כאילו מניע... אני ארצה... אתה מניע... יש פה איזה כאילו לופ, כי זה כאילו תלוי בכמה אני ארצה... ולמה אתה רוצה גם את זה וגם את זה? כן, אז בואו נסתכל על זה גלגל, הבנו את זה למילה אחרת. כל למה אני חושב ככה ואני חושב ככה, למה אני רוצה ככה ורוצה ככה. זה לא ענה לשום דבר. אה? כי בזה הבנו את השאלה הזאת. אתה יודע למה זה? כי אתה גם רוצה ככה וגם רוצה ככה. כן, ולמה אני גם רוצה ככה וגם רוצה ככה? אז אני מחזיר את השאלה, למה לא? כי אתה מניח שאו שזה ככה, או שזה ככה. אז אם זה או שזה ככה, או שזה ככה, אז יכול להיות זה גם וגם. מה התשובה? זה גם וגם. אז זה גם ככה וגם ככה. והנה, אתה יוצא מנקודת הנחה שאומרת, תראה, או שזה המים, או שזה הרצון. או שזה כלום. אתה אומר, אז אם זה כלום, אם באמת זה לא משנה, אז איך יכול להיות שאני חושב שזה משנה? ואם זה בגלל המים, אז איך יכול להיות שאני חושב שזה זה בגלל הרצון? תחליט. מה האמת? זה זה, או זה, או זה, או זה, או זה. אבל איזה נקודת מבט נכונה? יש לנו מלא נקודות, נגיד ששפכים עליך מים, יש מלא נקודות מבט להסתכל בזה. אבל אתה אומר, רגע, איך יכול להיות שאני מסתכל בכמה נקודות מבט שלו? מה זאת אומרת? איך זה יכול להיות? מה האמת? מה, ואיך יכול להיות שהמנגנון שלי לא מקויה לאמת? תשובה, מה האמת? האמת היא שהכל נכון. כל הנקודות מבט כולם קיימות. כל הנקודות מבט קיימות. אני בסך הכל נותן לך עוד נקודת מבט. בסוף, אם ישפיכו אליך מים, אתה תברח, אתה מבין? אתה לא נגד זה שתברח מהמים. אני בעד זה שכששופכים אליך את המים, שאתה תעבור דוח מהמים לכלום. תבין אותי? ככה. בפחות מכמה. שאתה תתחיל מהכלום למים וחזור. זאת אומרת שכשאתה תראה ממך את המים באוויר, אתה קודם כל תחווה את הכלום, אחר כך תחווה את הרצון, אחר כך תחווה את המים, אחר כך תחווה את המים שנשפרים עליך, אחר כך תגיד לא רוצה את המים, לא רוצה את הרצון, כלום. שתמיד תבוא מהכלום, תצא לכלום, אתה מבין? וזה עניין של התבוננות. מה אתה מבין? עכשיו, מה אתה מבין? אתה הבנת מה הוא שאל? הוא ניסה להבין, הוא שאל שאלה אחרת. הוא בעצם שאל למה יש נפרדות, או איך זה שיש דבר מפוכו. זה בעצם מה שהוא שאל. התשוב, אז מה שעניתי לו, למה לא? כי זה דבר מפוכו. תשובה, אין הבדל בין דבר להיפוכו. אז את זה לבשתי לו בשאלה שלו. מה אתה מבין? שזה שאני רואה בתוכי שתי כוחות, אני צריך בכלל לשאול האם יש ביניהם הבדל. זה ממש בעומק. נו, דווקא, אני לא אמרתי שאין בהם הבדל. אמרתי שאתה מניח שלא יכול להיות שיהיה גם וגם. יש הבדל, אז מה אם יש הבדל? אתה פה מניח, אם, תראה, אתה אומר, תראה, או שאין הבדל ואז אני מבין, או שיש הבדל ואז לא יכול להיות. למה לא? גם יש הבדל וגם הם ביחד. מה הבנת? אני צריך... אבל אז שוב אני הולך לשאלות כאלה. בסדר, אבל זה תמיד. כדי להבין את למה... תקשיב, יש פה שני תהליכים, יש פה שני תהליכים, זה כמו באוניברסיטה, אתה גם צריך ללמוד לרוחב וגם צריך ללמוד לעומק. יש פה שני תהליכים. אם אתה כל הזמן תישאר בתואר ראשון, אף פעם לא תגיע לדוקטורט. ואם אתה עכשיו תנסה לעשות דוקטורט ולא תסיים תואר ראשון, גם לאורך. אתה צריך גם ללמוד לרוחב וגם ללמוד לעומק. כמו אתה מבין, זה ככה זה בכל תחום. אתה צריך גם וגם. גם עכשיו החלטת לא לעומק. אני חושב שבאופן יחסי, אני יכול להעמיק איתך.
אני אבל חושב שמה שחסר לך זה לרוחב. זה כמו, אני, אין לי בעיה, בוא נבנה, זה כמו נגיד, אני אתן לך דוגמה, נגיד, זה כמו נגיד שרואים לך משימה, תבנה פירמידה מכוסות. בסדר? אתה צריך שהכוסות יגיעו מפה עד לקומה שלישית. אתה מתחיל לבנות, מתחיל לבנות, הגעת כבר ל-10, אתה אומר בוא נבנה 11, בוא נבנה 12, סבבה, אבל בוא תעשה בסיס יותר רחב, כדי שלא ייפול. אתה אומר, למה בסיס יותר רחב? בוא נמשיך. אני, אתה יכול להמשיך, נכון, אבל זה מתחיל להתנועע לך, רואה, זז, אומר לך, תקשיב, תעצור רגע, בוא תרחיב את הבסיס, ונתקדם קדימה. כי אני חווה שאצלך יש עדיין פער גדול, תקשיב, אני מנסה לתת את התשובה שמתאימה לך כרגע. עכשיו, כרגע אתה כבר יודע שיש לאיפה להתקדם, שזה גם יתרון. זאת אומרת, יש בן אדם שאומר לאיפה בכלל, מה אני צריך לסנחרן מאימה? הוא אומר, מה אני צריך לסנחרן? אני לא יודע מה לסנחרן. אז כשהוא אומר, אני לא יודע מה לסנחרן, מראים לו את העומק. עכשיו הגעת לשם באופן חלקי, עכשיו תסתנחרן. עכשיו מראים לך עומק, תסתנחרן. מראים לך עומק, תסתנחרן. אתה מבין את הכוונה? יפה. אז הראינו לך עומק, שמבין ש... זה לא המים, זה הרצון, וזה לא רצון, ואז ממילא זה מי רוצה, מה רוצה, למה רוצה. עכשיו קודם כל תסתנכרן, קודם כל בוא, קודם כל תיישר קו, קודם כל תגיע למצב, וואלה, הבנתי, נכון, אני מבין, כבר לא אכפת לי מה קורה לי, אכפת לי רק אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. עכשיו בוא נעבור לשלב הבא. תבין, עכשיו גם אם אני אסביר לך מי אני, גם זה לא יסביר לך עד הסוף. אתה תבין משהו, אוקיי, עכשיו בוא תחווה שזה לא הרצון, זה החיסרון. זה לא החיסרון, זה הקיום. זה לא הקיום, זה היש והאין. זה לא היש והאין, זה האין הבדל. אתה מבין? זה עוד שלבים. מה אתה מבין? שאני צריך לבדוק יותר את הרצונות והפחדים שקוד שיש לי ביום יום. ואז להיות יותר סגור על זה שבאמת אני, שהבעיה שלי היא לא במה שקורה סביבי, אלא ברצון שלי, ואז אני אוכל להתקדם לשלב של לחקור את הרצון. מה ההיגיון בזה? כי אתה כאילו מנסה להגיע למעלה בקפיצה. אתה מבין? קח סולם, קח כיסא, תפס, תבנה, תגיע. אתה עוד רוצה בסוף עוד לעבור לצד שני, ואתה כאילו מנסה בוא נקפוץ מעל הבניין. תבין? הבנו ש... טוב מאוד שהבנת לפחות שאתה בכיוון, אתה מנסה לקפוץ מה... הבנו. אבל תבנה את זה מסודר. תבנה, תביא חול. יש בדרך כלל במשימות, מי שחוסך זמן, הרבה פעמים זה מבזבז לו זמן. לפעמים זה חוסך זמן, לפעמים זה מבזבז זמן. אם תעשה מסודר, אתה צריך לעבור, אוקיי, תתחיל להביא חול. אם היום מבזבז זמן, הוא מביא חול, בסדר, אבל בסוף הוא יצליח לעבור, והם יתפסו, ואז אחר הם יצליחו לרדת חזרה, להביא חול, לטפס. אז אני אגיד לך, בכל איזה רגש רע שעולה לי, או מחשבה שנראית לי שלילית, או של מישהו שבא להתייעץ איתי, אז אני די מהר מביא אותו, את עצמי, למקום הזה של ה... זה שאתה לא רוצה את זה. ואז מה שאתה צריך לעשות, זה נכון, זה נשאר שם. שאני לא... אז אני אסביר לך מה אתה צריך לעשות, אתה צריך להגיע למצב, אמרתי לך פרקטית מה. כן. שהיא אינסטינקטיבית. אבל אתה לא אומר לי איך. אז זה שאלה אחרת. חכה. קודם כל, אתה צריך לבדוק, פשוט יותר מודעות. 24 שעות ביום, כולל שעות שינה, להגיע למצב שכמו שאתה מבין שהאש שורפת, ככה אתה מבין שהבעיה זה לא בדבר, זה ברצון שלך או לא, או שאתה רוצה או לא רוצה את הדבר. זה, עכשיו, זאת המשימה שלך, זאת המשימה, זאת המשימה. כל פעם שאתה, כל פעם שאתה חווה, נגיד, אני רוצה את ה-X, רגע, למה חשבתי שאני רוצה את זה? למה לא הבנתי שאני בכלל, זה לא רק שאני רוצה את זה, אני רוצה את החוויה של זה. אני גם לא רוצה את החוויה של זה, אני רוצה שזה יהיה כרצוני, במקרה זה רצוני. פשוט לעשות את זה, לעשות את זה, על עוד, מול עצמך. ואז לא יישאר כמעט דבר ביום יום שאני אעשה, והוא לא יקבל את הניתוח הזה? כן, אתה צריך להגיע למצב, שכשאתה אוכל, אתה מבין שאני לא רוצה לאכול, זה לא בגלל שאני רוצה את האור.